Это моя. А, все, снимай. Тазика, да? Я ничего тогда не объясняю, как бы. Посадим. Ты проверил, что я все сделал нормально? Это. Что проверять? Это... Если ничего не отваливает, то значит. Вот это ты уже сделал ненормально. Под всем, окей. Каха захаивается. Окей. Наташа, найди хала, ты дай дай на хуа лучше. Да, она, о, зримло взял. Да, бесед, каха записал. טיפ-טיפה לשם, כן, לזוז לאיפשהו. שב לבפנים, שב לבפנים, תעביר את הידיים. ידיים, אחורה. תעביר את היד ככה, תצלם את עצמך, ככה, תחזיק. תחזיק. יוצאים. זהו, שוויפ. נכון? שוויפ, בסיבה. Thank you.
לא כל כך מכיר את ההיסטוריה הזאת, אז לא רוצה לשקר אותך.
ותחזיק כמו שאני מחזיק, עם החגורה כאילו. איפה שכפתורים, תשים אפילו אצבע פה. לא, פה על חגורה. ככה, כמו שיצרו, כן? עכשיו מצלמה מצלמת כמו שאתה רואה את הנוף. אנחנו עוד 3 דקות נוחתים. אוקיי. אז בנחיתה לא לעשות כלום, לשבת פשוט כמו שאתה יוצא עכשיו. אנחנו עוד 2 דקות נוחתים, אז שווה ללכת לשם. Наверх. Тихо, не идем. Не падай, не падай, не падай. Оп, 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 оп. איך היה? היה כיף מאוד.